שלום לכולם, אני אפרת מקרושסקו, ללמוד לסרוג עם סרטוני הדרכה באינטרנט. והיום אנחנו לומדות לסרוג את הבובת ארנבוני הקטנטנה הזו. הבובה נסרגת משני חלקים שנסרגים בסיבובי אליפסה. יש פה בסך הכל שני סיבובים של אליפסה. ואנחנו תוך כדי, אני אסביר בעצם למה אנחנו צריכות לשים לב, במה להתמקד כדי שהעבודה תיסרג כמו שצריך. ואני אראה לכם איך זה נראה, אני אראה גם מקרוב אחר כך. וזה בעצם שני חלקים כאלה, שבצד אחד אנחנו יוצרות את הבליטה של הזנב על ידי סריגה של תח בלון. אתם כבר בטח מיומנות בסריגה של תחי בלון עם כל ההדרכות האחרונות שלי. והחלק השני זה בעצם החלק הקדמי, ששם אנחנו עושים את הסורגים, את הקיפול של אוזן אחת. היי לכולן, אני רואה שאתן מצטרפות. אנחנו סורגות קיפול של אוזן אחת, ואחר כך נראה איך אנחנו מסתדרים עם הקיפול כשאנחנו נסרוג את שני החלקים ביחד. אני אסרוג את ההדרכה הזאת ממש ממש לאט. אני אסביר כל שלב וכל חלק, וכמובן מי שיש לה שאלות, אני אסתכל בשידור יחד איתכן על המחשב, אז אני אוכל גם לענות על שאלות. ולפני שנעבור להדרכה, אני רק רוצה להגיד שקיבלתי היום כמה שיחות טלפון מכל מיני נשים שממש השתמשו במילה, אני מרגישה תחושת פספוס על זה שהזיכוי של סריגי הסתיים אתמול, והם רצו להצטרף לקורס בובות אחרי השידור הזה, כן, רוצות לתרגל את הבובת ארנב, לראות שבאמת הן מסתדרות עם הסריגה הזו. אמנם הדוגמה הזו היא רמה יותר גבוהה. מתנצלת, נכנסה לי שיחה, אני לא יודעת איך. אז הבובה הזאת היא ברמה אחת יותר גבוהה ממה שצריך בעצם לקורס של הבובות. אז הרעיון הוא זה שאם אתן מצליחות שנכנסות אליי ואני נמצאת על השתקה ומשום מה השיחות נכנסות, אני מתנצלת. רק תאותתו לי שאתן רואות אותי והכל בסדר עם ההפרעות האלה שבשידור. אני רק רוצה לראות שאתן איתי. אני רואה שחלקכן כותבות שאין שידור. זה בגלל שהם מתקשרים אליי בזמן שאני עושה את השידור, ועד עכשיו לא היו לי בעיות עם זה, ועכשיו משום מה כן. כן, זה מקוטע בגלל שעניתי לטלפון וביקשתי לא להתקשר. אז תכתבו לי שאתן רואות אותי עכשיו, שאני יכולה להמשיך. אני רואה שאתן עושות לייקים ולב. היי רינה, היי אורית. אוקיי, אני רואה חני הצטרפה. אוקיי, אני ממשיכה. כן, אני יודעת, התנתק השידור בגלל שנכנסו שיחות שהיו אמורות להיות מסוננות, משום מה לא זה נכנס. אוקיי, אתן רואות, מצוין. אז אם תהיה עוד קטיעה כזאת, אז תבינו שפשוט נכנסה שיחה. אני לא יודעת למה זה קרה, בדרך כלל אין לי בעיה עם זה. ואני אבטל את השיחה ואחזור לשיעור. אז אל תיבהלו אם אתם רואות את השיעור קופץ או שפתאום נקטעתי לכן, כי אם אמרתי משהו ונכנסה שיחה, אני פשוט אגיד את זה עוד פעם. אז מה שהתחלתי להגיד זה שהבובה הזאת נסרגת עם, בוא נגיד, ניסיון סריגה יותר מתקדם, כך שאם מסתדרים עם הבובה הזאת, הקטנטונת הזאת, אז ב-100% אפשר להסתדר בקורס. ובגלל שאמרתי אתמול שאפשר יהיה עדיין להצטרף לקורס בובות ועדיין לקבל את סריגי, בגלל שאתמול נגמר המבצע, אז ביקשתי אישור ואנחנו הולכים להאריך את זה עד מחר בערב. אז מי שרצתה להצטרף לקורס הבובות ולקבל את סריגי יחד עם קורס הבובות, יכולה לעשות את זה עד מחר בערב. עכשיו, בגלל שכל הכישורים כבר לא עובדים, הרי עד עכשיו הייתן מצטרפות, לוחצות ומקבלות את שניהם ביחד, אז זה אומר שאני אצטרך לעשות את זה בצורה ידנית. כל אחת שתצטרף לקורס בובות, אני אחר כך אשלח לה גם את הכישור לסריגי, אז אני צריכה לעשות את זה בצורה ידנית, אני יכולה לעשות את זה רק עד מחר בערב, אז מי שרוצה כמובן שתזדרז. ולפני שנתחיל לסרוג את הפלא המתוק הזה, אני רק רוצה להראות לכם משהו, אני לא יכולה להתאפק. זו סדנה חדשה שאני הולכת לצלם, ואני מחפשת שם לדוגמה הזאת, ואני הולכת להראות לכם את זה. אני חשבתי על האופציה של אינסוף, וזה האדום שסרגתי, אדום פשוט שהוא בעצם עגול, וזאת הדוגמה. חשבתי לקרוא לה אינסוף בגלל שלא צריך דוגמה בשבילה, ואפשר לסרוג אותה בכל גודל. עם אותה הדוגמה אפשר לסרוג גם שטיחים וקריות,
ודומים ומה שאתן רק רוצות. דוגמה יפהפייה, חשבתי קשת בענן, חשבתי אינסוף, מערבולת, וורטקס, עלו לי כל מיני שמות בראש, וחשבתי שאני פשוט אשאל אתכן, אולי סוכריה, אני לא יודעת, אז תכתבו לי אולי בשידור או אחרי השידור איזה שמות אתן חושבות להמציא לדוגמה המהממת הזאת, ואני אוטוטו מצלמת לכן אותה ומעלה לכן אותה שתוכלו להצטרף. אז תעשו לי, ככה תשתפו אותי ברעיונות שלכם, מדהים, נכון, זה באמת מדהים וזו דוגמה סופר סופר קלה, ממש חוץ מלהתמקד במה עושים בהתחלה, אחרי שסורגים את ההתחלה, הכל רץ, לא צריך לעבוד עם שום הוראות, שום כלום, ואפשר ממש בכל גודל וזה בקלי קלות. אז ספירלה, נכון, חשבתי על ספירלה, אני מערבולת, נכון. אז תרשמו לי את השמות שאתם אוהבות, ואני כמובן אבחר. אני חשבתי על אינסוף, בגלל שאפשר לסרוג אותה עד אינסוף. אז נעבור לה, אחרי שהלהבתי אתכן עם האדום המהמם הזה, נעבור לשיעור שלנו, ונתחיל לסרוג את הבובה שלנו, ואני אתחבר אליכן לשידור. רק ירענן אצלי את הדף. אני הולכת לסרוג את הבובה הקטנטנה הזאת עם מסרגה מספר 4, כרגיל, כמו שאתן רגילות. תרשמו לי את השמות ואני אסתכל אחר כך, אני אחרי השידור יעבור ויסתכל, ובסוף אני אבחר באיזשהו שם שירגיש לי שגם אני מחוברת אליו. אז אני עובדת עם חוט יארן ג'ינס פלוס כרגיל, אני ממליצה את הבובה הראשונה שאתן הולכות לסרוג עכשיו יחד איתי, גם כן תסרגו עם מסרגה 4 או אפילו מסרגה 5, כי אני רוצה שתראו בצורה סופר סופר ברורה מה אתן עושות. הסיבה שאני ממליצה על החוטים האלה זה בגלל שהם מעורבים בסיבים של כותנה, ואפשר לפרום את החוטים האלה הרבה פעמים לפני שהם ממש נהרסים, וכמובן שהם מאוד מאוד ברורים. אז אנחנו נתחיל ביצירה של שרשרת עיניים, אנחנו נתחיל מהסריגה של החלק האחורי. בחלק האחורי, גם החלק הקדמי וגם החלק האחורי, נסרגים בסך הכל על ידי שני סיבובים של סריגת אליפסה. זה הכל. יש פה שני סיבובים בכל חלק, שזה אומר שזה מתנה מתוקה ואידיאלית וזריזה לכל ילד, חברה, מי שאתם רוצים להפתיע במשהו מתוק שסרגתם. ההבדל בין שני החלקים זה שבחלק הקדמי יש פה את הקיפול של האוזן, ובחלק האחורי יש פה את הבליטה של הזנב. אז אנחנו נתחיל עם החלק האחורי של הבליטה של הזנב. אז אנחנו מתחילות עם סריגה של 8 עיני שרשרת. אז קודם כל אני מייצרת את הלולאה הראשונה כדי להעלות את החוט על המסרגה. אני רגע מניחה את המסרגה על השולחן, ואנחנו עושות את זה לאט לאט. אני תפס לי פה החוט במחזיק מפתחות. אז אני מראה איך אני מייצרת את הלולאה הראשונה, והדבר הראשון שצריך לשים לב אליו זה להשאיר קצה של חוט שהוא ארוך, כי אנחנו נרצה לסרוג מעל החוט הזה. הסיבה שנרצה לסרוג מעל החוט הזה היא שבסריגה של אליפסה או בכלל בסריגה של סיבובים יש לנו לפעמים בעיה של מתח סריגה לא אחיד, מה שמייצר פה קצת חורים במעברים בין הסיבובים. מה שאנחנו הולכות לעשות כדי לפתור את הבעיה הזאת של חוסר אסתטיקה, שזה טבעי וזה קורה הרבה פעמים, אנחנו נסרוג מעל הקצה של החוט הקצר, וכל פעם אנחנו קצת נמתח אותו כדי לסגור את החורים שנוצרים. אז משאירים חוט ארוך כדי שנוכל לסרוג מעליו, ורק עכשיו אני מייצרת את הלולאה הראשונה. אז החוט הקצר שלי נמצא פה בצד ימין. אני מחזיקה עם יד שמאל את החוט בצורה כזו שהחלק הארוך, מה שמחובר לכדור צמר, נמצא בצד שמאל. החלק הקצר נמצא בצד ימין. אני לוקחת את החוט הקצר, מניחה אותו לפני החוט הארוך, ובאזור שנוצרה לי כאן הצטלבות של פלוס, אני תופסת, אני אוחזת עם שתי אצבעות של יד שמאל, את יד ימין, האצבעות של יד ימין אני מכניסה מאחורי הלולאה, תופסת את החוט הארוך, ובזמן שאני מושכת אותו למעלה, עם יד שמאל אני מושכת את
חוט הקצר למטה. אז יצרתי לולאה שאני יכולה להכניס אל המסרגה, וכשאני אמשוך את החוט הארוך, הלולאה תקטן, ונשארתי כאן עם קצה חוט שאני הולכת לסרוג מסביבו. אז אני רוצה שתשימו לב שאתן למעשה מתחילות את הלולאה הראשונה, עוד לא ממש נכנסתי לשידור, רק רגע. אני רוצה שתשימו לב שאתן מתחילות את השורה הראשונה, את הלולאה הראשונה, סליחה, ושיש לכן מספיק חוט שישאר לכם אחר כך לתהליך של הסריגה. אז תשימו לב לזה. הדוגמה מתחילה עם סריגה של 8 עיני שרשרת. אני מלפפת חוט על המסרגה ומעבירה את החוט דרך הלולאה שנמצאת על המסרגה, וסרגתי עין שרשרת אחת, ותשתדלו לסרוג עיני שרשרת לא צפופות, לא אדוקות. כל הזמן להחזיר את הלולאה אל האזור הרחב ביותר של המסרגה, ואפילו שיהיה טיפונת יותר משוחרר, כי אנחנו הולכים לסרוג לשני הצדדים של שרשראות העיניים, של שרשרת העיניים. אז שוב, אני פורמת. אני מוודא שהלולאה הראשונה לא אדוקה מדי, אם אתן מצליחות לראות, היא קצת טיפונת משוחררת, ורק אז אני מלפפת חוט, מעבירה דרך הלולאה, מחזירה לאזור הרחב ביותר, וטיפונת משחררת. אני לא רוצה עיניים קטנות וצפופות, כי אני צריכה לסרוג אליהן משני הכיוונים. מי שקשה לה לשמור על עיניים אחידות בצורה כזאת, יכולה רק את שרשרת העיניים לסרוג עם מסרגה אחת גדולה יותר. אז אם למשל אני עובדת עם מסרגה 4, אז רק את שרשרת העיניים הייתי סורגת עם מסרגה 5. זו הייתה עין ראשונה, ואני ממשיכה. עין שנייה, מלפפת. עין שלישית, משחררת קצת, מלפפת, ורביעית, משחררת, מלפפת. עין חמישית ועין שישית, סך הכל 8. עין שביעית ועין שמינית. ושימי לב, שרשרת העיניים שלי משוחררת, אני בקלות יכולה להיכנס לכל אחד מהחוטים, כלומר גם מקדימה וגם מאחורה, ועל זה אני רוצה לדבר. עכשיו, לפני שאנחנו מתחילות את הסריגה של הסיבוב הראשון, אני רוצה שתשימי לב איך שרשרת העיניים בנויה. כל עין שרשרת, אם אני רגע אחזיק את זה לגובה, כל מי שפספסה את השאלה של ההתחלה, לתת שם לפרויקט שהראיתי, אחר כך תסתכלי בהקלטה, את תראי את הפרויקט שהצגתי שאני הולכת לצלם לכן את ההדרכה שלו. אם אני מסתכלת על שרשרת העיניים, אני רואה שכל עין שרשרת מורכבת משני חוטים. אני אסביר עם המחת. יש פה, אני ממש מקבלת צורה של עין, יש פה ממש שיבולת, חוט ימני וחוט שמאלי, ובעצם יש חוט נוסף שנמצא מאחור. אם אני מסובבת את שרשרת העיניים, אני רואה חוט נוסף, וזה החוט השלישי. אז למעשה, זה נראה כאילו שכל עין שרשרת מייצרת שלושה חוטים. שניים קדמיים שמייצרים את המראה של העין, ואם אני מסובבת את העין הספציפית הזאת, אני רואה שמאחור יש לי עוד חוט אחד בודד, והוא נקרא הבליטה האחורית, שלשם אני רוצה שאנחנו נסרוג את תחילת הסיבוב שלנו. אז שימי לב, קודם כל תסתכלי מה אני עושה, אל תסרגי יחד איתי, רק תסתכלי מה אני עושה. יש לי כאן את הלולאה הראשונה שעל המסרגה, היא לא נחשבת, אני לא סופרת אותה. יש לי כאן את העין הראשונה שהלולאה שלי יוצאת ממנה, אני לא סורגת אליה, כי אם אני אנסה לסרוג אליה היא תיפרם. אני סורגת אל הבליטה האחורית של העין השנייה. אז כרגע אלה שני החוטים הקדמיים של העין השנייה, ואני רוצה לסרוג אל הבליטה האחורית של העין השנייה. ממש סובבתי את שרשרת העיניים. הבליטה הראשונה יוצאת כאן ממש מאותו מקום שחוט העבודה יוצא. יש פה ממש חצי בליטה קטנה. אני מקווה שאתן מצליחות לראות. וזאת הבליטה האחורית השנייה, ואני נכנסת מתחת לחוט אחד בלבד של הבליטה האחורית.
ואז אם הכנסתי את המסרגה רק מתחת לחוט אחד, אני יכולה בצד השני לראות שיש לי כאן את השני חוטים של החלק הקדמי, וככה אני יודעת שנכנסתי נכון. אז אני מתחילה עכשיו את ההסבר של תחילת הסיבוב שנסרג בהתחלה אל הבליטות האחוריות של שרשרת העיניים, ואחר כך אנחנו נסרוג אל הצד השני. אז אני רוצה לשאול אם עד עכשיו ההסבר על שרשרת העיניים היה ברור, כי בעצם זה מה שמייצר לנו את האסתטיקה הראשונית של סריגת האליפסה, ומה שחוסך מאיתנו מראה של חורים בעבודה כאן במרכז הסיבוב הראשון. אז רק תאותתו לי בלייק או בהיי או איך שאתן רגילות, שההסבר על שלושה חוטים לכל עין שרשרת שאנחנו הולכות לסרוג לחוט האחורי, ואני ידע שאני יכולה להמשיך. יופי, אז אני רואה את הלייקים שלכם, נהדר, גם לבבות מתקבלים באהבה, ועכשיו אנחנו יכולים להמשיך. ברור, יופי, נהדר. אז אני חוזרת על ההנחיה. על העין הראשונה אני לא סורגת, אל העין השנייה אני הולכת לסרוג שני חצאי עמודים, אבל אל הבליטה האחורית בלבד. זה אומר שאני מסובבת את שרשרת העיניים בצורה כזו שהעיניים עצמן פונות לכיוון השולחן, ואני רואה את הבליטות האלה מהצד. אז אני מכניסה את המסרגה רק מתחת לחוט אחד של הבליטה האחורית. יופי, עכשיו אני רואה את כל הלבבות שלכן קצת בדילי. יופי, נהדר. אז עכשיו אני נכנסתי מתחת לבליטה האחורית שנייה, אני מושכת לולאה, יש לי שתי לולאות על המסרגה, ועכשיו אני מלפפת וסוגרת שתיים. זה חצי עמוד ראשון, ועכשיו, אחרי שסרקתי את החצי עמוד הראשון, באופן טבעי, כל שרשרת העיניים הסתובבה לכיוון השולחן, ואני מראה מהצד רק את הבליטות. אני רוצה לסרוג עוד חצי עמוד מתחת לאותו חוט, מתחת לאותה הבליטה. אז אני מכוונת את המסרגה בדיוק לאותו המקום, נכנסת מתחת לאותו החוט, מתחת לאותה הבליטה, וסורגת עוד חצי עמוד. אז יש לי שני חצי עמודים בהתחלה, ולפני שאני ממשיכה, אתן כבר מכירות אותי, אני ממליצה לקחת סמן צמר, אם אין לכן קליפס אפשר להשתמש בחוט, ולהכניס אותו אל תוך החצי עמוד הראשון שנסרג. אז יש, סרגתי כרגע שני חצאי עמודים, הכנסתי את הסמן אל תוך החצי עמוד הראשון שסרגתי, כדי שאני ידע בסוף הסיבוב הזה שהגעתי לסוף הסיבוב. עכשיו, לאורך הבליטות הבאות, אני סורגת חצי עמוד לכל בליטה, אז 1, 2, 3, 4, 5 חצאי עמודים ברצף, ואז נראה מה אנחנו עושים בעין האחרונה שבדרך כלל נוצרת בחור. אני אראה לכם טריק איך לסגור את החור. אז אני ממשיכה להיכנס אל בליטה אחורית הבאה, מתחת לחוט אחד בלבד, ומהצד השני אני רואה את שתי העיניים, שני חוטים מצד תחתון, מהחלק התחתון, חוט אחד מלמעלה, ואז אני מסיימת את הסריגה של החצי עמוד. ואני יכולה לבדוק גם כשסיימתי את החצי עמוד, להסתכל על הבסיס של העיני שרשרת, אני עדיין רואה פה שתי עיניים. כאן יש עין קטנה שלא סרגתי מעליה, ופה יש שתי עיניים. אז אני ממשיכה לסך הכל 5 חצאי עמודים אל הבליטות האחוריות. נכנסת מתחת לחוט אחד של העין, בליטה אחורית, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת 2. סך הכל עד שיש לי 5 חצאי עמודים. נשאר לי עוד חצי עמוד אחד לסרוג. ולפני שאני עוברת לסרוג אל הבליטה האחורית האחרונה, אני רוצה שתפסיקי לסרוג ותסתכלי מה אני עושה, כי מה שאני עושה עכשיו אני רוצה שתעשי כמוני. אני הולכת לסרוג אל העין האחרונה כדי לפתוח אותה, ואז אני הולכת לפרום. אבל לפני שאני עושה את זה, אני מבררת, אני בודקת, שבחלק התחתון של שרשרת העיניים, אני רואה עיניים ברורות, כי עוד מעט אני אצטרך להיכנס אליהן כדי לסרוג שוב מהצד השני. עד עכשיו ניצלתי רק חוט אחד מהעין, החוט האחורי, מה שהשאיר את שני החוטים של שאר העין פנויים לעבודה. אז לא לסרוג יחד איתי, אלא להסתכל מה אני עושה, אני אפרום. אני עכשיו הולכת לסרוג אל הבליטה האחורית האחרונה,
שני חצאי עמודים כדי לפתוח את הבליטה, כדי לפתוח חור, אז זה אחד לבליטה אחורית אחרונה, ושתיים לבליטה אחורית אחרונה, ועכשיו אני הולכת לפרום את שני החצאי עמודים האלה, כי אני רוצה ללמד אתכן טריק, ולהסביר לכן למה הטריק הזה טוב. אז אני פורמת את שני חצאי עמודים, ותראו מה קרה. כשפרמתי את שני חצאי עמודים, נשארתי עם לולאה מאוד גדולה, כי בעצם סרגתי אליה. אבל מה שיקרה, בעין האחרונה אנחנו צריכים לסרוג ארבעה חצאי עמודים, ויש כאן, לפעמים יש גם אליפסות שצריך לסרוג יותר מארבע, חמש, שש, לפעמים יותר. ומה שקורה, העין האחרונה נפתחת לנו בצורה שמשאירה לנו חור שהוא קצת מבאס בעיניים. אז מי שמכירה את זה מוזמנת ללחוץ לייק ולאשר שהיא מכירה את התופעה. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נשתמש בטריק שלמדנו של איך להתחיל עם שתי עיני שרשרת במקום עם טבעת קסם. אז מה אני עושה? מחזירה את המסרגה לעבודה, עכשיו לא לעשות יחד איתי, אלא להסתכל. זה החוט הקצר שהשארנו הרבה ממנו, ומה שאני הולכת לעשות, יופי, אני רואה את הלייקים, מה שאני הולכת לעשות זה לקחת את החוט הקצר הזה וללפף אותו מסביב לעין שאני הולכת לסרוג אליה, וכשאני אסיים לסרוג אליה אני אמשוך את החוט הקצר הזה והוא יסגור לי אותו ממש כמו האפקט של טבעת הקסם. אז אני מחזיקה את החוט ואני מייצרת מין לולאה ממש מלמטה, שמאלה, מחזיקה בצד שמאל את החוט, ובעצם אני עוברת מעל הלולאה. יש לי כאן בעצם ליפוף מסביב, זאת הלולאה שאני הולכת לסרוג אליה, והחוט הקצר מלופף מסביב. אני מחזיקה כאן את הלולאה הקטנה הזאת של החוט, הבולטה האחורית שאני צריכה לסרוג אליה. ועכשיו שהחוט מלופף ככה, אני נכנסת אל תוך העין, ובעצם סורגת גם מעל החוט הקצר. אז הכנסתי את המסרגה, אני מחזירה את החוט של העבודה לידיים, מושכת לולאה, מלפפת וסוגרת שתיים. אז סרגתי חצי עמוד מסביב לחוט המלופף הזה. אני מראה את זה שוב כדי לאפשר לכולכן להגיע לאותה הנקודה. פתחתי כאן את הלולאה הגדולה, אני לוקחת את החוט של הקצה הקצר ומלפפת אותו מימין, בעצם כנגד כיוון השעון, מימין למעלה וחזרה שמאלה, שממש ישכב מעל הלולאה הקטנה. אני מחזיקה את החוט הקצר ואת הלולאה ביחד, ואני מכוונת את המסרגה אל תוך הבליטה האחורית הזאת, ועכשיו אני סורגת ארבעה חצאי עמודים באותו, שלושה חצאי עמודים, סליחה, באותו המקום, זה שתיים, ו... עוד חצי עמוד באותו המקום. הסרגתי שלושה חצי עמודים, אני עדיין לא מושכת את החוט הזה, כי יש לנו עכשיו לסרוג זנב, ועוד שני חצי עמודים באותו המקום, ורק אחרי שנסיים לסרוג את כל התחים האלה בבליטה האחורית אחת, אז אנחנו נוכל למשוך את החוט הקצר. אז אני עכשיו מלמדת איך ליצור את הבליטה האחורית של הזנב. אני עולה שתי עיני שרשרת מתוך החצי עמוד האחרון שסרגתי. אני עולה שתי עיניים, מלפפת חוט עין אחת, מלפפת חוט ומסיימת סריגה של עין שנייה. ואני הולכת לסרוג אל תוך שני החוטים של החצי עמוד האחרון, שזה החוט הקדמי של הראש, והחוט השמאלי של הגוף, יש כאן בעצם וי כזה, כאן יש עין של הראש, וכאן למטה יש וי. אני הולכת להיכנס מתחת לשני החוטים של החצי עמוד, בצורה כזו שאני אוכל לסרוג את הבלון אליו שוב ושוב. אז עליתי שתי עיניים, אני מלפפת חוט על המסרגה, מכניסה את המסרגה אל הקשת הקדמית של הראש, אם אני מחזיקה את זה ככה, ואל החוט השמאלי של ה-V, מלפפת חוט ומושכת לולאה דרך שני החוטים האלה, ומושכת אותה גבוה אל הגובה של הלולאות על המסרגה. אז זה ליפוף אחד, מלפפת פעם
שנייה, נכנסת באותו המקום ומושכת חוט גבוה, מלפפת פעם שלישית, נכנסת באותו המקום ומושכת לולאה גבוה. עכשיו אני סוגרת את כל הלולאות האלה ביחד במשיכה של חוט, ואני אסרוג עוד עין שרשרת אחת. אז אני מלפפת חוט, סוגרת את כל הלולאות של תח הבלון ביחד, ואני סורגת עוד עין שרשרת אחת שמחזיקה את כל הבלון ביחד. אז תכתבו לי שעד השלב הזה הכל היה ברור, לפני שאנחנו עוברות לסרוג שוב אל תוך אותה בליטה אחורית של עין אחרונה. זה בעצם החלק הכי מורכב של הסריגה של החלק האחורי של הארנב. הסריגה של הבלון תוך כדי שסורגים את האזור התחתון שלו. אז תסמנו לי שאני יכולה להמשיך. יופי, אני רואה לייקים מתחילים לצוץ. נהדר, ברור. אוקיי, יופי. רותי, איפה איבדת אותי? אנחנו סרגנו שלושה חצאי עמודים. עלינו מתוך החצי עמוד האחרון שתי עיני שרשרת. וסרגנו תח בלון שיש בו שלושה ליפופים אל תוך החצי עמוד האחרון, וסגרנו עם עין שרשרת אחת. ברור מאוד, יופי, נהדר. אז עכשיו, אחרי שסגרתי את הבלון עם עין שרשרת אחת, אני מזכירה לא למשוך כאן, אחרי שתי עיני שרשרת, אני אראה עוד פעם אחת את הבלון, אחרי שתי עיני שרשרת, אל תסרגי יחד איתי, כדי שתוכלי לראות מה אני עושה. זה הרבה יותר מהר כשמסתכלים ואז עושים לבד. אז שתי עיני שרשרת, אני מלפפת, נכנסת דרך שני החוטים של החצי עמוד האחרון, שזה קשת קדמית והחוט השמאלי של ה-V, ומושכת לולאה פעם אחת, מלפפת פעם שנייה, נכנסת באותו המקום, מושכת לולאה פעם שנייה, מלפפת פעם שלישית, נכנסת באותו המקום, מושכת לולאה, ואני תופסת כאן בבסיס את כל הליפופים האלה, מלפפת וסוגרת את כל הלולאות יחד, וסוגרת את הבלון עם עין שרשרת אחת. עכשיו, אוקיי, אני רואה שכולן נמצאות איתי באותו המקום. עכשיו אני ממשיכה לסרוג אל תוך העין האחרונה, אז רק כדי להחזיר אתכן לאותו בסיס. סרגנו שני חצאי עמודים אל תוך הבליטה האחורית הזאת. יש כאן את החוט שנמצא ממש בבסיס של שלושת חצאי עמודים. יש פה שני חצאי עמודים ועוד חצי עמוד שדרכו הוצאנו את הבלון. ויש כאן למעשה, כבר אפשר להפוך את הסריגה של העבודה, אפשר לראות שממש קרוב לקשר, יש לנו קשר שנמצא בהתחלה של החוט, ממש קרוב אליו, יש כאן עדיין את החור שאמור להיות מאוד ברור, שאליו אנחנו הולכות לסרוג עכשיו שני חצאי עמודים נוספים. זה בעצם עוד שני חצאי עמודים באותה עין אחרונה. אז אני נכנסת אל העין האחרונה הזו, ואני מוודא שאני עדיין ממשיכה לסרוג מעל החוט הקצר, ואני סורגת באותו המקום שני חצאי עמודים. אז זה אחד, ועוד חצי עמוד באותו המקום, זה שתיים. אז בעצם יש לי שני חצאי עמודים, חצי עמוד עם בלון ועוד שני חצאי עמודים, וזה השלב שבו אני לוקחת את החוט הקצר, אני רגע ארים פה לולאה שיהיה לי יותר קל להראות לכן. קודם כל, אפשר בשלב הזה להפוך את הבלון, כרגע הוא בולט לצד שמאל של העבודה, אפשר ממש להפוך אותו כדי שיבלוט בצד ימין של העבודה, ממש דחפתי אותו עם האצבע. ועכשיו אני תופסת את החוט הקצר ואני מושכת אותו, והמשיכה שלו תסגור לי כאן את החור שנוצר. אז אני מחזיקה בצורה יציבה ואני מושכת את החוט חזק, והחור שהיה לי כאן נסגר, ומה שיסגור אותו לחלוטין זה שעכשיו אני אמשיך לסרוג אל הצד הנגדי של שרשרת העיניים, ואנחנו נמשיך לסרוג מעל החוט הקצר הזה, ותראו איך כל החור נסגר לחלוטין. וזה טוב גם לסריגה של נעלולי תינוקות.
אז סיימנו לסרוג את האזור של הזנב, דחפנו את כל הבליטה הזאת קדימה, משכנו את החוט הקצר, ועכשיו לאורך 5 חצאי עמודים, אני צריכה לסרוג חצי עמוד מתחת לכל העין. אז נשארו לי 2 עיניים פנויות בצד הנגדי של שרשרת העיניים, אני נכנסת מתחת לשני חוטים, מניחה את החוט הקצר על המסרגה כדי להסתיר את החוט, ואני סורגת חצי עמוד ראשון. עוברת לסרוג אל העין, הצד הנגדי של העין, העין הבאה. וזה שני חוטים של העין. לוקחת את החוט הקצר, מניחה אותו על המסרגה, מושכת חוט ומסיימת סריגה של חצי עמוד שני. וככה אני ממשיכה 5 חצאי עמודים, יש לי פה גם את הקצה של החוט הקצר. אז זה חצי עמוד שלישי, ונשארו לי עוד 2. נכנסת מתחת לכל העין, וגם מחזיקה את הקצה של החוט. זה היה 4 ו-5. נכנסת מתחת לעין, גם החוט הקצר ממשיך להיות מובל, וסרגתי 5 חצאי עמודים, אבל עדיין לא סיימתי את הסיבוב. אל תוך הבליטה, אל תוך העין האחרונה, היכן שסרגתי כאן 2 חצאי עמודים לעין הראשונה, אל תוך העין הראשונה כאן, אתם תראו כאן חור קטן, אל תוך העין הראשונה אני סורגת עוד חצי עמוד. אז אני מכניסה את המסרגה אל העין האחרונה, מניחה את השארית של החוט שאני אמשיך להסתיר, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת 2, אבל שימי לב, אחרי שאני אסיים לסרוג את החצי עמוד כאן אל העין האחרונה, אני הולכת להתעלם מהעין הקטנה הזאת. זאת העין שממנה יצאה הלולאה הראשונה ולא סרגנו אליה. אנחנו דילגנו מעל העין הראשונה הזאת בתחילת הסריגה של האליפסה, ואנחנו שוב נדלג מעל העין הקטנה הזאת, אנחנו לא ננסה לסרוג אותה. העין הקטנה נמצאת ממש לפני הראש המסומן הראשון. אז עכשיו שאני אסרוג את החצי עמוד האחרון, אני קצת יעלה על העין הזאת שאני הולכת לדלג מעליה, ואנחנו לא נראה אותה בסריגה. אז אני סורגת אל העין האחרונה, חצי עמוד, ועכשיו החצי עמוד האחרון שסרגתי ממש נשען על העין שאני הולכת לדלג מעליה, ואני לא מתייחסת אליה. אז לפני שאני ממשיכה, אני מחזיקה את העבודה, לוקחת את החוט הקצר ומבצעת קצת משיכה. עכשיו שימי לב, אם אני מושכת חזק מדי, כל העבודה מתקפלת. אז אם העבודה מתקפלת, כמובן שאני צריכה לחזור למצב קודם וליישר את העבודה. ומה שהחוט הזה נתן לנו, זה בעצם סגר לנו כאן את כל החורים לאורך הדרך, ואנחנו נמשיך לסרוג גם את הסיבוב השני באותה הדרך מעל החוט הקצר. אז עכשיו, הסיבוב השני זה סיבוב עיצוב, זה סיבוב שמייצר לנו את האזור של הראש ואת האזור של הגוף. יש כאן מעברים של תחים מסוגים שונים כדי לייצר את ההבדלים בגובה, ואם יוצא לך שצד אחד לא בדיוק שווה לצד השני, זה לא קורה כל הזמן, יש פעמים שזה מסתדר, יש פעמים שלא. בגלל שאנחנו הולכים לחבר את הבובה ביחד, זה לא יהיה מורגש. זאת אומרת, את לא תראי, אם יש קצת טיפונת אי התאמה, את לא תראי, אני מבקשת לא להתייחס לרמת הדקויות האלה, כי זה דברים שלא רואים בסוף. אז עכשיו אנחנו הולכות לסרוג תחים בגבהים שונים, ובסוף סריגת סיבוב מספר 2, אנחנו ניצור את האוזניים. אז אם אתן מוכנות, אז גם אני מוכנה, ואפשר להתחיל. השאלה של שוש, אחרי 5 חצאי עמודים, איך ממשיכים? סורגים חצי עמוד נוסף אל העין הראשונה, שאליה נסרגו 2 חצאי עמודים הראשונים. אז אני ממשיכה אל הסיבוב הבא, ועכשיו אני רוצה שתהיו איתי בתשומת לב, מאחר בכל חצי עמוד צריך לסרוג משהו אחר. אז אני מתחילה לסרוג אל הראש הראשון בסיבוב, אני מוציאה את הסמן, ואל תוך הראש הראשון בסיבוב ומעל החוט הקצר, אני מזכירה לדלג מעל העין הזו, אל תוך הראש הראשון סורגים 3 חצאי עמודים ביחד. נכנסתי מתחת לשני החוטים של הראש,
אני מניחה את חוט העבודה מעל המסרגה, ובאותו המקום אני סורגת שלושה חצאי עמודים. אחרי שסרגתי את הראשון, אני מחזירה מיד את סמן הצמר שלי, או חוט או קליפס, מה שנוח לכן, ועוד שני חצאי עמודים באותו המקום. אז זה אחד ושתיים, באותו המקום, מתחת לאותו הראש. אז סרגתי שלושה חצאי עמודים. השלב הבא הוא לסרוג פעמיים עמוד וחצי או עמוד מקוצר אל הראש הבא. וכמובן לאורך כל הסיבוב אנחנו מסתירים את החוט הזה, כי החוט הזה משרת אותנו להסתיר חורים. אז עמוד מקוצר או עמוד וחצי, ללפף חוט על המסרגה, להיכנס אל המקום הבא, מתחת לשני חוטים, ולמשוך לולאה. יש לי שלוש לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת את כל השלוש, ועוד עמוד וחצי באותו המקום. מלפפת, נכנסת באותו המקום, מושכת לולאה, מלפפת וסוגרת שלוש, ואחרי שסרגתי פעמיים באותו המקום, אני מניחה שאולי זה עדיין לא ברור מאליו, אבל אחרי כל תח או כל שני תחים, אנחנו קצת מושכים את החוט הקצר, כדי לייצר את ההיצמדות בין השורה הנוכחית לשורה הקודמת. אז סרגנו כאן שלושה חצי עמודים ועוד פעמיים עמוד וחצי, ועכשיו בעדינות אני ממש צובטת את העבודה שהיא לא תתכווץ, ואני מבצעת משיכה קלה, וקיבלתי את ההיצמדות של שתי השורות. אחרי שסרגתי באותו המקום פעמיים עמוד וחצי, למקום הבא, לראש הבא, אני סורגת עמוד. מלפפת, נכנסת מתחת לראש, תופסת גם את החוט, מושכת לולאה, מלפפת, סוגרת שתיים, מלפפת, סוגרת שתיים. אחר כך אני סורגת אל הראש הבא, אל המקום הבא, גם עמוד וחצי, וגם עין שטוחה באותו המקום. גילה, אפשר לחזור שנייה על מה שעשית לפני. התחלנו עם שלושה חצאי עמודים אל הראש הראשון, ופעמיים עמוד וחצי אל הראש הבא, ואחר כך עמוד אל הראש שאחרי. אל הראש הבא אני סורגת עמוד וחצי ועין שטוחה באותו המקום, אבל שימו לב שהעין השטוחה תסרג הרבה יותר משוחרר מהרגיל. אז אני מתחילה עם עמוד וחצי, מלפפת, נכנסת אל הראש הבא, מושכת, מלפפת, סוגרת שלוש, ובאותו המקום אני רוצה לסרוג עין שטוחה, אבל אני שמה לב קודם כל לשחרר מעט את הלולאה על המסרגה. ממש אתן יכולות לראות שהלולאה לא מלופפת חזק על המסרגה. אני נכנסת באותה העין, אין אפשרות להסתיר עם עין שטוחה את החוט, אז אני עוזבת אותו. נכנסת באותו המקום, מושכת לולאה ומושכת אותה קצת גבוה, כמעט לגובה של הלולאה על המסרגה, ומעבירה אותה כדי לסיים סריגה של עין שטוחה, ואז יצרתי עין שטוחה שהיא לא צפופה וקטנה, אלא משוחררת יותר. אז אני חוזרת, סרגנו עמוד וחצי ועין שטוחה קצת משוחררת באותו המקום. וכאן סיימתי צד אחד של הראש. אני עוברת לסריגה של הגוף. אז לאורך שני ראשים אני סורגת עמוד וחצי, מלפפת חוט, נכנסת אל הראש הבא ומושכת לולאה, מלפפת וסוגרת שלוש, שוב אותו הדבר אל הראש הבא, עמוד וחצי, מלפפת, נכנסת אל הראש הבא, מושכת חוט, מלפפת וסוגרת שלוש. אחרי שסרגתי פעמיים עמוד וחצי, אני הולכת לסרוג פעמיים עמודים, שתי הרחבות של עמודים, לאורך שני הראשים הבאים. אז אני מלפפת חוט, נכנסת אל הראש הבא, יש לנו פה זבוב אורח, וסורגת את העמוד הראשון, מלפפת סוגרת שתיים, מלפפת סוגרת שתיים, עוד עמוד באותו המקום, מלפפת חוט, נכנסת באותו המקום, מושכת לולאה, מלפפת, סוגרת שתיים, מלפפת וסוגרת שתיים. אז זה היה הרחבה של עמוד אל הראש הבא. אני עוברת להרחבה הבאה אל הראש שאחרי, שני עמודים באותו המקום.
הזה, משיכה, יש לי שלוש לולאות, מלפפת, סוגרת שתיים, מלפפת, סוגרת שתיים, ועוד עמוד באותו המקום. אז בעצם ברצף סרגתי שני עמודים ביחד. השלב הבא הוא בעצם לסרוג את כל האזור מסביב לזנב. אז יש לנו כאן שני חצאי עמודים שנסרגו לפני שיצרנו את הזנב, ושני חצאי עמודים אחרי שיצרנו את הזנב. אז לפני שאנחנו נסרוג את האזור של הזנב, אני ממליצה מתחילת הסיבוב ללכת, לעזוב רגע, להוציא את המסרגה מהמקום, לקחת עוד סמן. מתחילת הסיבוב סובבתי את העבודה, יש לי כאן את הסמן של תחילת הסיבוב, ואני סופרת שמונה חצאי עמודים. אז זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. פשוט בשביל שיהיה לי קל לזהות את המקום שאני הולכת לסרוג אליו שלושה עמודים ביחד. אז אני רק מסמנת, אני חוזרת. אנחנו היינו פה, במקום הזה, סרגנו פעמיים הרחבות של עמוד, אל הראש הבא אנחנו צריכים לסרוג שלושה עמודים באותו המקום, ואז לדלג מעל הבליטה של הבלון, ושוב לסרוג שלושה עמודים באותו, אל הראש שנמצא אחרי הבלון, ולכן אנחנו שמנו כאן איזשהו סמן כדי שיעזור לכן לזהות לאן להכניס את המסרגה. אז פשוט ספרנו שמונה אחורה מתחילת הסיבוב. שוב, אני מקווה שלא טעיתי בספירה, מקסימום פורמים. אז עכשיו אל הראש הבא, שלושה עמודים באותו המקום, מלפפת חוט, נכנסת אל הראש הבא וסורגת שלושה עמודים באותו המקום הזה. עמוד ראשון, נכון, את צודקת, הפסקתי להשתמש בחוט הנוסף, תודה יקירה שאת מעדכנת אותי. במקום לפרום, אנחנו נעשה איזשהו תיקון זריז, כי זה סופר סופר חשוב, אין מה לעשות, כשאני מתרכזת בלהסביר, אני מאבדת את הדרך. אז רגע, אני פשוט, בוא נראה, זה כיוון הסריגה. ואני פשוט נכנסת פה בבסיס כדי להמשיך להסתיר את החוטים. בוא נראה אם יצליח לי. אני מתנצלת על הזבובים פה, מאוד מפריעים לי, אבל אני צריכה את שתי הידיים. ואם זה קרה למישהי, שכחתם להסתיר את החוטים תוך כדי עבודה, זה בדיוק מה שאתן עושות. פשוט מעבירות את המחט בבסיס של העבודה, כדי שתוכלו להמשיך למשוך את החוט. אני מאוד מאוד אוהבת שאתן שמות לב לכל דבר, ואתן עוזרות לי לדייק. אז עדיין יש פה את החוט שנמצא בבסיס של העבודה. תודה מרים. אז סרגתי כאן עמוד ראשון, ואני ממשיכה לסרוג עוד שני עמודים, לסך הכל שלושה עמודים באותו המקום, אז זה שתיים, ועוד אחד, ומעל החוט זה שלוש. אז בעצם יצרתי צד אחד לפני הזנב. הראש הבא לסרוג אליו שלושה עמודים זה הראש המסומן, שוב השמיני מהסוף. אני מלפפת חוט על המסרגה, יכול להיות שהזנב יברח קצת החוצה, אנחנו נזרוק אותו שוב קדימה. מלפפת חוט, נכנסת אל הראש המסומן, וסורגת שלושה עמודים. אז אחרי שאני סורגת את העמוד הראשון, אני כבר יכולה להוציא כאן את הסמן. בוא נראה שוב, פספסתי את החוט המוביל. אני רגע פורמת, מלפפת, נכנסת אל הראש שהיה מסומן, מניחה עליו את החוט שאני מובילה, ומושכת לולאה ומסיימת סריגה של עמוד. אז זה עמוד ראשון ועמוד שני באותו המקום ועמוד שלישי באותו המקום, וכמובן שאני ממשיכה
לסרוג מעל החוט הקצר, ומדי פעם לבצע מתיחה קלה כדי להצמיד כאן את הבסיסים. אז בעצם דילגנו מעל החצי עמוד שדרכו סרגנו את הפונפון. כי סרגנו סך הכל 5 חצאי עמודים, אבל דילגנו מעל החצי עמוד של הפונפון, כי גם ככה זה משימה בלתי אפשרית למצוא אותו. אז עכשיו אני ממשיכה, בואו נראה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 והשמיני, אליו סרגנו 3 עמודים. לאורך שני הראשים הבאים, אני סורגת 2 עמודים אל כל ראש. מלפפת חוט, נכנסת אל המקום הבא, מושכת חוט, מלפפת סוגרת 2, מלפפת סוגרת 2, זה עמוד ראשון, וכמובן מעל הקצה של החוט, עוד עמוד באותו המקום, אל הראש הבא גם כן 2 עמודים באותו המקום ומעל הקצה של החוט, אז זה 1 ו-2. עכשיו לאורך אל הראש הבא אני סורגת 1.5 עמוד ועין שטוחה באותו המקום, ואני מזכירה שהעין שטוחה תהיה מעט משוחררת. מלפפת חוט, נכנסת אל הראש הבא, מושכת לולאה, מלפפת, סוגרת את כל 3, משחררת כאן קצת את הלולאה, נכנסת באותו המקום וסורגת עין שטוחה מעט משוחררת. ואני ממשיכה אל הראש הבא 1.5 עמוד, עמוד מקוצר, מלפפת חוט, נכנסת אל הראש הבא, אני מעל החוט הקצר, מושכת לולאה, מלפפת, סוגרת 3, אל הראש הבא אני סורגת 1 עמוד, מלפפת חוט, נכנסת אל הראש הבא וסורגת 1 עמוד. בואו נראה שאני נמצאת באותו המקום. לאורך 2 הראשים הבאים אני סורגת 1 עמוד. אז זה עוד 1 עמוד אל הראש הבא ו-1 עמוד אל הראש האחרון. ואל החצי עמוד שאיתו התחלתי את העבודה, אני סורגת 0.5 עמוד, אני משחררת את החצי עמוד האחרון, את הסמן מהחצי עמוד הראשון, סליחה, ואליו אני סורגת 0.5 עמוד. אז כמובן שמתח הסריגה שלי הרבה יותר משוחרר בהדרכה, אז זה יצא קצת יותר גדול מהרגיל, אבל בעצם קיבלתי כמו את הצורה הזאת של 8. וכאן החוט שסרגתי מעליו לאורך כל הדרך, כמעט לאורך כל הדרך, שוב אני מבצעת בו טיפונת מתיחה, אתם תוכלו להרגיש בידיים איך החוט נמשך פה מאחורה, ולמעשה אין לנו כאן רווחים או חורים בעבודה. עכשיו אנחנו פשוט הולכות לסרוג את האוזניים, החלק האחורי, האוזניים סופר פשוטות. אנחנו עולות 6 עיניים, אז זה 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, ועכשיו אל הבליטה האחורית של שרשרת עיניים שנייה, אז זאת העין הראשונה, זאת העין השנייה, אל הבליטה האחורית אני סורגת 1.5 עמוד, מלפפת חוט, נכנסת רק מתחת לחוט 1 אל הבליטה האחורית, וסורגת 1.5 עמוד, ועכשיו אני ממשיכה לאורך 1, 2, 3, עוד 4 בליטות אחוריות, אני סורגת 1.5 עמוד, נכנסת אל כל בליטה, יהיה לי סך הכל 5 פעמים 1.5 עמוד, מלפפת, נכנסת לבליטה האחורית הבאה, ועוד 1.5 עמוד, עד בעצם לסוף שרשרת העיניים, דילגתי רק על ה... עין הראשונה. לאורך 2 הראשים הבאים אני סורגת עין שטוחה, אבל טיפונת משוחררת, קצת משחררת, נכנסת אל העין הבאה, מושכת חוט ומושכת אותו דרך הלולאה, עוד עין שטוחה אחת אל הראש הבא,
ואני מייצרת עוד אוזן כזאת ישרה, שש עיני שרשרת, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש, שוב שרשרת העיניים משוחררת, לא אדוקה, ואל הבליטה האחורית השנייה עמוד וחצי, ועד סוף שרשרת העיניים אני סורגת עמוד וחצי. אז סך הכל חמש פעמים עמוד וחצי או עמוד מקוצר, ולמעשה אנחנו כבר מסיימות את החלק האחורי. החלק הקדמי ירוץ לנו קצת יותר מהר, כי עברנו על כל הדברים החשובים כשסרגנו את החלק האחורי, ומה שישאר לנו ללמוד זה איך סורגים את הכיפול ואיך סוגרים שזה פשוט עיניים שטוחות. אז סיימתי את העמוד וחצי האחרון, אפשר לסרוג אל הראש הבא עין שטוחה, אני מעדיפה ליצור רקמת ראש מדומה. אז אני מרימה לולאה גבוה וחותכת את החוט, משחררת את הלולאה, לוקחת מחט רקמה, משחילה, מדלגת מעל ראש אחד, נכנסת מתחת לראש שאחרי, מושכת את הלולאה ומחזירה את המחט אל תוך המרכז של החצי עמוד, של העמוד וחצי האחרון שנשרג, ממש נכנסת מאיפה שהחוט יוצא וגם מתחת לשלושת החוטים של העמוד וחצי, ומעבירה את החוט ומבצעת משיכה קלה כדי לייצר עין שהיא בגודל של שאר העיניים בסריגה. אז זה בעצם החלק האחורי. אני מקווה שזה היה איטי מדי. אנחנו מן הסתם נחרוג מהאורך שיעור של שעה, כי אני רוצה לעבוד איתכן לאט. אני לא רוצה שתלכו לאיבוד. בכל מקרה יש לנו את הכל מוקלט. אז סיימתי עכשיו את החלק האחורי, ועכשיו אנחנו עוברות לסרוג את החלק הקדמי, שבעצם אין לנו כאן התעסקות עם יצירה של הפונפון, יש לנו כאן רק ללמוד איך לעשות את הכיפול, ולמעשה בסוף בסך הכל מחברים על ידי סריגה של עיניים שטוחות, ואני אדבר איתכן על בעצם איך אנחנו מתמודדים כאן עם כאן, שיש אוזן אחת שיש בה פחות עיניים מהאוזן האחורית. אנחנו עוד מעט נגיע לזה. אז אנחנו, חתכתי את החוט, אפשר כמובן לעבוד עם אותו החוט שוב. מי שכתבה לי תחזרי מהעין השטוחה אורה, אין לי אפשרות כרגע. עכשיו שאנחנו נסרוג את החלק הקדמי, אז כל הסריגה של סיבוב מספר 2 למעט, כן זה היה בסיבוב מספר 1, כל הסריגה של סיבוב מספר 2 למעט האוזן יהיה אותו הדבר, אם לא כמעט אותו הדבר לפי מה שאני זוכרת, אז אני מאמינה שאת תוכלי לקבל את התשובה שם. אז שוב, אנחנו משאירות קצה ארוך כדי שנוכל לסרוג מעליו, ואנחנו מייצרות את הלולאה הפשוטה כדי להעלות את החוט על המסרגה, ואני מזכירה שאת העיניים הראשונות, מי שיש לה נטייה לסרוג מעט צפוף, זו ההזדמנות לעבור למסרגה אחת גדולה יותר, כדי שהעיניים ייצאו יותר משוחררות. אז אנחנו מתחילות עם שמונה עיניים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, ו-8. אני רואה שמישהי כתבה שבתחתית של הבלון קיבלת איזשהו חור. הסיבה שזה יכול לקרות זה במעבר יש לנו שלושה עמודים לסרוג לפני הבלון ושלושה עמודים לסרוג אחרי הבלון. כאן כנראה כשכיוונת את המסרגה לעמודים שאחרי הבלון, הלולאה שלך כאן השתחררה וזה יכול לפתוח כאן חור. אז בתחתית של הבלון אני מבינה שהתכוונת בעצם כאן לחלק התחתון מתחת לבלון, זאת הסיבה. כל פעם שהלולאה שעל המסרגה גדלה לנו מאיזושהי סיבה, אנחנו מקבלים חורים. אז התחלתי עם שמונה, אני מקווה שזה ענה לך על השאלה, זו בדרך כלל הסיבה שזה קורה. אז אני בודקת 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8 עיני שרשרת. אל תוך הבליטה האחורית השנייה אני סורגת 2 חצאי עמודים בלי ללפף. נכנסת מתחת לחוט 1, אני רגע אסתכל על ההוראות במקביל. אני נכנסת מתחת לחוט 1 וסורגת 2 חצאי עמודים באותו המקום. לאורך 5 בליטות, אל כל בליטה אני סורגת חצי עמוד. נכנסת מתחת לחוט 1 וסורגת חצי עמוד. אז זה 1 וחצי עמוד שני, ממשיכה לחצי עמוד שלישי, חצי עמוד רביעי וחצי עמוד חמישי. לפני שאני הולכת לסרוג 4 חצאי עמודים אל הבליטה האחורית של העין האחרונה, אני מזכירה את הטריק. אני רוצה קודם כל לפתוח את העין, אז אני סורגת אליה 2 חצאי עמודים כדי לפתוח את החור, 1 ו-2, ואני פורמת את 2 חצאי העמודים האלה כדי שאני אוכל לראות את החור יותר בבירור. ואחרי שנפער חור ברור יותר, אני בעצם מלפפת את החוט כנגד כיוון השעון מעל הלולאה האחרונה הזו, ומתחילה לסרוג מעליו. אל תוך העין האחרונה ומעל החוט המלופף, אני סורגת 4 חצאי עמודים. אז זה 1 ו-2 ו-3 ו-4, ואחרי שסיימתי 4 חצאי עמודים, אני מושכת את הקצה של החוט הקצר, ואני מתחילה בעצם לסגור פה את החור. אחרי שאני אמשיך להסתיר אותו כאן בצד הנגדי של שרשרת העיניים, גם החור הקטנצ'יק הזה, אני לא יודעת אם אתם רואות אותו, גם הוא ייסגר. לאורך 5 עיניים, זה בעצם הצד הנגדי של שרשרת העיניים, נכנסים עם המסרגה מתחת לשני חוטים של העין, ממשיכים להסתיר את החוט. אז יש לי 5 חצאי עמודים. אז זה 1 ו-2 ו-3, ממשיכה ל-4 ו-5. התחלתי עם 8 עיניים, נילי, זה בדיוק כמו הקטע החלק הראשון. אז יש לי כאן 5 חצאי עמודים לבליטה האחורית, ועוד חצי עמוד אל תוך הבליטה האחורית של העין הראשונה, היכן שהתחלתי לסרוג פה 2 חצאי עמודים. אני נכנסת אל העין הראשונה, מניחה את החוט, מושכת לולאה, מלפפת וסוגרת 2. אז עשינו את הסיבוב הזה יותר מהר. אין לנו כאן בקצה את הזנב, כי זה החלק הקדמי. עידית, כן, גם הסרטון יישאר בקבוצה המצולם, וגם אני נותנת הוראות כתובות. אז את מוזמנת לראות בינתיים איך אנחנו עושות את החלק הקדמי, ואחר כך פשוט לסרוג איתי שוב. אני עוברת לסיבוב מספר 2. אל הראש הראשון אני סורגת 3 חצאי עמודים. נכנסת מתחת לראש הראשון, עדיין מסתירה את הקצה של החוט, ומתחילה חצי עמוד ראשון ומיד מסמנת אותו, כדי שאני אדע שזה תחילת הסיבוב, ועוד 2 חצאי עמודים, 1 ו-2, באותו המקום. אל הראש הבא אני סורגת פעמיים עמוד וחצי, מלפפת חוט, נכנסת מתחת לראש הבא, גם מעל החוט הקצר, ועמוד וחצי פעם ראשונה, ועמוד וחצי פעם שנייה. ראש הבא, 2 עמודים, אוקיי. לראש הבא אני סורגת עמוד, ממשיכה לסרוג מעל החוט הקצר. לראש הבא אני סורגת עמוד וחצי ועין שטוחה.
מלפפת חוט, נכנסת אל הראש הבא, מושכת חוט, מלפפת, סוגרת שלוש, משחררת קצת את הלולאה, כי אני הולכת לסרוג עין שטוחה באותו המקום. נכנסת באותו המקום, מושכת חוט, ומעבירה אותו גם דרך הלולאה שעל המסרגה, ואני שמה לב שהעין השטוחה קצת משוחררת. למה זה חשוב? כי כשאנחנו נרצה לחבר את שני החלקים ביחד, אנחנו לא רוצים עיניים שטוחות שהן ממש צפופות, שלא נפספס אותן. אז אני ממשיכה לחלק הבא, אחרי שסיימתי לסרוג עין שטוחה, אני ממשיכה לסרוג פעמיים עמוד וחצי ומעל החוט הקצר. אז זה עמוד וחצי פעם ראשונה, עמוד וחצי אל הראש הבא, לאורך שני הראשים הבאים, הרחבה של עמוד, כלומר שני עמודים אל כל ראש. נכנסת לפעם ראשונה, הרחבה של עמודים, כלומר שני עמודים באותו המקום. ועכשיו אני עוברת אל הראש הבא, שני עמודים באותו המקום. ובגלל שאין לי כאן זנב, בראש הבא אני סורגת את כל השש ביחד. שוב, אני קצת מותחת את החוט הקצר כדי שהוא ימשיך להצמיד לי שורה קודמת לשורה נוכחית. וכאן בגלל שאין לי זנב לדלג מעליו, אז אני לא צריכה לחלק את השישה עמודים לשלוש ושלוש, אלא אל הראש הבא אני סורגת שישה עמודים באותו המקום. אז זה אחד, ובאותו המקום שתיים, וכאן ממש חשוב לסרוג מעל החוט, ושלוש, וארבע, וחמש, אני קצת מושכת את החוט ומסדרת, ושש. לאורך שני הראשים הבאים אני סורגת הרחבה של עמודים, כלומר שני עמודים אל כל ראש. אז אל הראש הבא שני עמודים. אני טיפונת טיפונת מגבירה את הקצב, אני מקווה שזה בסדר מבחינתכן. ואל הראש הבא שוב שני עמודים, אחד ו שתיים. מי ששאלה אותי עכשיו במהלך השיעור על סריגי, כן, תתקשרי אליי אחרי השיעור. אז סרגתי פעמיים שני עמודים, ולאורך שני הראשים הבאים אני סורגת עמוד וחצי. נכנסת אל הראש הבא, מושכת, מלפפת, סוגרת, שוב מלפפת, נכנסת אל הראש הבא, מושכת, מלפפת וסוגרת. אז סרגתי פעמיים עמוד וחצי, לראש הבא עמוד וחצי ועין שטוחה באותו המקום. אז אני סורגת עמוד וחצי, ולפני העין השטוחה אני טיפונת משחררת, נכנסת באותו המקום, מושכת חוט ומושכת חוט, סרגתי עין שטוחה. אל הראש הבא אני סורגת עמוד וחצי, אל הראש הבא אני סורגת עמוד, אל הראש הבא שני עמודים, אני לא זוכרת אם זה עמוד או שני עמודים מה שעשינו קודם, כבר נראה. בואו נראה עוד עמוד, בואו נראה מה עשינו כאן. איפה הראשון שלנו? זה הראשון שלנו. עשינו עמוד, אז גם אל הראש הבא עמוד ולא שני עמודים, ואל הראש האחרון, בעצם אל הראש שנמצא לי הסמן של תחילת הסיבוב, אני סורגת חצי עמוד. אז בעצם יצרנו את החלק הקדמי, שהוא הרבה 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 יותר קל, כי אין לנו כאן את הזנב, ועכשיו אנחנו בעצם נראה באיזה קלות אנחנו יוצרות את הקיפול הזה. אז אני מתחילה את הסריגה של האוזן. אני עולה שש עיניים, אני שוב, שרשרת עיניים, אני לא סורגת צפוף, אלא קצת משוחרר, כדי שאני אוכל לסרוג בקלות. אז 1, 2, 3,
ארבע, סליחה, שבע עיניים. חמש, שש ושבע, לאוזן המקופלת שבע עיניים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. אוקיי. אז עליתי לאוזן המקופלת שבע עיניים. אל הבליטה האחורית השנייה, עמוד וחצי, כאן אין שום שינוי. לאורך שתי הבליטות האחוריות הבאות, גם כן עמוד וחצי, בינתיים שוב, אין לנו ממש שינוי. נכנסת אל הבליטה האחורית השנייה, עמוד וחצי. אני מצטערת אם הידיים זזות לי, יש לי כאן שני זבובים שבאו לבקר, ואני מנסה להזיז אותם מהמצלמה, שלא תראו אותם בהגדלה. אז סרגתי בעצם ברצף שלוש פעמים עמוד וחצי, ועכשיו אני רוצה לייצר את הקיפול. אז תסתכלי עליי בלי לסרוג יחד איתי, כדי לראות לאן לכוון. אני צריכה לסרוג עמוד וחצי אל הבליטה האחורית הבאה, אבל לפני שאני עושה את זה, אני צריכה להכניס את המסרגה אל העין השנייה. יש כאן את שרשרת העיניים, אנחנו דילגנו מעל העין הראשונה כאן, סרגנו לכאן עמוד וחצי, ולכאן עמוד וחצי שני. אני רוצה להכניס את המסרגה אל הקשת הקדמית של העמוד וחצי השני, זה בעצם העין הראשונה, זו העין השנייה, קשת קדמית של העין איפה שנמצא עמוד וחצי השני, וברצף להכניס את המסרגה גם אל הבליטה האחורית הזאת. אז שוב אני מזכירה, זו דוגמה שמבחינת הרמה שלה היא קצת יותר מהקורס בובות, אבל אם את צולחת את השלבים האלה, את יותר ממוכנה לקורס. אז שוב, אני עכשיו ארצה לסרוג עמוד וחצי גם דרך הקשת הקדמית של העין השנייה הזאת. העין השנייה נמצאת ממש מקבילה מעל הלולאה שנמצאת על המסרגה. אם אני ככה בקו ישר יורדת למטה, אז אני יכולה לתפוס אותה בקלות. אז קודם כל אני מלפפת חוט על המסרגה, מחזיקה את הליפוף, נכנסת אל הקשת הקדמית של העין המקבילה מלמטה, אז זה שלב ראשון. ועכשיו אני מכוונת את המסרגה אל הבליטה האחורית הבאה. אני ממש מסובבת את המסרגה וכל העבודה מסתובבת יחד איתי, ואני מכוונת אל הבליטה האחורית השנייה, מלפפת ומושכת חוט דרך שני החוטים האלה, ויש לי שלוש לולאות על המסרגה. אני מלפפת וסוגרת את כל השלוש, ובעצם יצרתי את הקיפול הראשוני, ומה שנשאר לי לעשות זה לסרוג עוד פעמיים עמוד וחצי. אז אני נכנסת אל הבליטה האחורית הבאה וסורגת כרגיל עמוד וחצי, אל הבליטה האחורית שאחרי, סורגת עמוד וחצי, ועוברת אל העין הבאה בסריגה של שתי עיניים שטוחות ברצף. אז אל העין הבאה עין שטוחה, ושוב עין שטוחה אל הראש הבא. ועכשיו אני עוברת לאוזן רגילה. האוזן הנוכחית קיבלה את הקיפול הזה. אז אם לא ממש מצליח לך בניסיון הראשון, אז תחכי, אוטוטו אני מפרסמת את הסרטון בקבוצה וגם את ההנחיות, ואת תוכלי לסרוג את הקיפול. אז אני רק מראה את הסוף. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש. לאורך חמש הבליטות הבאות עמוד וחצי, אז אני מדלגת מעל בליטה ראשונה, נכנסת אל הבליטה השנייה וסורגת עמוד וחצי, ובעצם סך הכל חמש פעמים עמוד וחצי, כדי לסיים את הסריגה של האוזן, שכאן למעשה אין שום דבר חדש, זה כמו שראינו קודם. ו הנה יש לי עוד אחד, ובמקום לחתוך את החוט, אני רוצה שקודם כל אני רוצה להדגים לכם ממש בזריזות איך לעשות את הרקמה של העיניים ממש בקלות, ואני רוצה קודם כל להראות לכם את החיבור. אז במקום לסרוג עין שטוחה אל הראש הבא, אני הולכת לבצע את החיבור ברצף לשני החלקים, וכמובן לפני שאני סוגרת אותם אני הולכת להכניס קצת חומר מילוי. אז החיבור מתבצע עם עיניים שטוחות כך. אני לוקחת עם המסרגה, מכניסה את המסרגה רק אל הקשת הקדמית של הראש הבא,
זה של החלק הקדמי שאני נמצאת בו. לוקחת את החלק האחורי שסיימתי לסרוג ומצמידה שמאל נוגע בשמאל, כלומר צד ימין של העבודה פונה החוצה. אני כאן מחפשת את העין הראשונה אחרי האוזן ואני תופסת את הקשת האחורית. אז בחלק הקדמי אני בקשת הקדמית ובחלק האחורי אני בקשת האחורית. אני רק מוודא שהחוט נמצא מאחורי העבודה ואני ממש נמצאת בקצה של שתי האוזניים. איפה שאני הולכת לקבע את האוזן הזו, נכנסתי אל קשת קדמית וקשת אחורית ואני סורגת עין שטוחה דרך שני החוטים האלה ואני מוודא שהעין השטוחה היא לא חזקה מספיק, היא לא תפופה מספיק. נכנסת קשת קדמית של החלק הקדמי, קשת אחורית של החלק האחורי ואני מושכת ומושכת. שוב, קשת קדמית וקשת קדמית, מושכת ומושכת. אני אתקדם עוד טיפונת לפני שאני אעצור ואני אדגים רגע את איך אנחנו עושים את הרקמה של העיניים ממש בקלות. אני מגיעה פה ממש רק להחזיק אותם ביחד, וכשאת מגיעה ממש כמעט לאזור חזרה של הצוואר, זה השלב להכניס את חומר המילוי. למי ששאלה למה יש כאן באוזן הימנית 7 עיניים ולא 6, בגלל שאנחנו מאבדים פה עין על הדרך בגלל הקיפול. וכשאתן תרצו לחבר את שני החלקים כאן עם עיניים שטוחות, אני לא רוצה שתחסר לכן עין. ולכן בחלק האחורי עלינו 6 עיניים, ובחלק הקדמי, בגלל שאנחנו מוותרים על עין אחת, אז סרגנו פה אחת יותר. בלי שום קשר, אם יוצא שחסרות לך עיניים בגלל הקיפול, אפשר לסרוג עין שטוחה כמה פעמים באותו המקום, וזה מסתדר. אז חיבור של עיניים שטוחות, זו הדרך לעשות אותה. אז אני מאמינה שאתן יכולות להסתדר, כי זה ייקח זמן לסרוג את כל העיניים השטוחות האלה מסביב לכל העבודה. כי זה שטויות, הראיתי לכן איך להכניס את המסרגה לקשת קדמית וקשת אחורית, ואז למעשה מה שנשאר זה רק לקשור פפיון כזה קטן, ואני רוצה להראות ממש מהר, תראו באיזה קלות אני יכולה לעשות את העיניים. אז זה החלק הקדמי שלי, אני יודעת כי הזנב נמצא מאחור, אני לוקחת את החוט שאני רוצה לעיניים, זה לא חייב להיות צבע שחור, כל צבע לעיניים שאתן רוצות, אם בא לכן עיניים כחולות זה גם בסדר. אז אני פשוט מחליטה איפה אני רוצה, אני רואה בבירור שזה החלק העליון של הראש, ואני באופן שרירותי נכנסת מצד אחד של סיבוב ראשון, ויוצרת עין, רוקמת כמה פעמים במקום, מקבלת איזושהי בליטה, ואז עם אותו חוט עוברת לצד השני. אז אני פשוט נכנסת, משאירה כאן שארית של חוט, כדי שאני אוכל בקלות לקשור, וחוזרת חזרה ממש טיפונת טיפונת למטה, חוזרת חזרה. ואז יצרתי איזשהו פס. עכשיו אני יכולה לחזור שוב מאחורה באותה הנקודה, בלי למשוך כמובן, ואני יכולה לייצר עוד ליפופים באותו המקום, שניים, שלושה ליפופים, עד שאני מקבלת מראה של איזשהו עיגול קטן מלא. אני חושבת ששלושה ליפופים באותו המקום יעשו את הטריק. אז זאת עין אחת. ואז אני פשוט מכוונת את המחט אל הצד השני, ממש עוברת פה לצד השני, ועושה בדיוק את אותו הדבר, נכנסת ויוצאת באותו המקום שלוש פעמים, בלי למשוך כי אני רוצה שהחוט, אם אני מושכת אותו, הוא מאבד מהנפח שלו, ואני לא רוצה שהוא יאבד מהנפח שלו, אז שלושה ליפופים, ויצרתי את הרקמה של העיניים, ופה מאחורה, בגלל שעדיין לא סגרתי את העבודה, אני פשוט מייצרת קשירה בעדינות, ושל קשר אחד או שתיים, לא צריך יותר, ומשאירה את החוט הזה בעצם מוסתר, בתוך העבודה יחד עם חומר המילוי. עכשיו בגלל שזה מאוד מאוד קטן צ'יק, אם אין לך חומר מילוי, מה שאת יכולה לעשות זה לקחת ללפף כמה חוטים בידיים ולחתוך אותם, ואיתם למלא את החלק הפנימי של העבודה. אז אני מזכירה
שאת העיניים השטוחות אנחנו סורגות ככה. אני ממליצה לסיים את העיניים לפני החיבור של החלקים. החיבור של העיניים השטוחות זה קשת קדמית של החלק הקדמי וקשת אחורית של החלק האחורי. אז קדמי מהקדמי, אחורי מהאחורי, למשוך ולמשוך. ואחרי שאתן מסיימות, אתן פשוט ממלאות ושמות את הסרט הקטן והמתוק הזה מסביב. בגלל שכאן יש לנו את הכיפול וכאן יש לנו רק שש עיניים, סליחה, זאת עלי המצלמה, מה שיקרה בפועל זה שהאוזן בגלל הלחץ תתקפל קדימה בצורה כזאת, ממש כמו שהיא מקופלת אצלי בצורה כזאת. אז אני רק מזכירה, הגענו לסוף של השיעור, אני רק מזכירה שכל מי שרוצה עדיין ליהנות מסריגי, אפשר עד מחר בערב, ואני פשוט באופן ידני אכניס אותה לסריגי. מי שרוצה להצטרף אל הקורס בובות, אגב, כאן לא יצרתי איזושהי לולאה מעניינת, פשוט לקחתי את אחד החוטים, השחלתי את המחזיק של המפתחות מתחת לאחד החוטים, ובאופן טבעי כשמושכים את אחד החוטים נפתחת לולאה, אז לא צריך לעשות מעבר לזה. אז אני מזכירה, עד מחר בערב, מי שרוצה עדיין ליהנות מהדיל שהצענו לכם של סריגי יחד עם קורס בובות או כל קורס אחר, עדיין המחירים של כל הסדנאות וכל הקורסים מאוד מאוד נמוכים. זה משהו שהולך להשתנות בקרוב. אנחנו כבר יוצאים מכל התקופה המאתגרת, חזרנו לעבודה, חזרנו לשגרה, אז גם המחירים יעלו קצת. ומי שרוצה עדיין ליהנות מהמחירים הנמוכים, מוזמנת כמובן לעשות את זה עד מחר בערב, וגם ליהנות מסריגי. אז אני מקווה שיהיה לכן כיף גדול. איתי ועם הזבובים ברקע, ואני ממש סקרנית לקרוא את השמות שנתתם לפרויקט החדש שאני הולכת ליצור עבורכם, סדנה כיפית ומיוחדת עבורו. ואם הייתה למישהי שאלה בזמן השידור שלא עניתי, אני כמובן יענה אחר כך בכתב. אז אני אוהבת אתכן המון וחיבוק גדול. עוד דבר אחד קטן, שבוע הבא ביום חמישי לא יתקיים שיעור, אני אכתוב את זה בצורה מסודרת, כי אני לא יכולה ללמד בערב חג הזה. אז מי שתכננה או רצתה לשאול מה יקרה יום חמישי, אז יום חמישי אין לנו שיעור, אני כמובן אוציא הודעה מסודרת. אז אוהבת אתכן המון, ביי ביי בינתיים.